שלום לכם, ברוכים הבאים לפרק חדש של זמן עסקים, והיום, אם אתם בעלי עסקים, אתם רוצים להגדיל את המחירות של העסק שלכם, למכור יותר, לדעת איך לשרת את הלקוחות שלכם כמו שצריך, אז זה הפרק בשבילכם. שירי מזור, שלום שלום. שלום, איזה כיף להיות כאן. איזה כיף שהגעת אלינו לזמן עסקים. נכון. אז בואו קצת נספר לכם מי שלא מכיר. את יועצת ומלווה עסקית בתחום המחירות ושירות הלקוחות, והיום אנחנו הולכים לדבר על הדבר הזה שנקרא מחירות, שהוא האתגר אולי הכי גדול של בעלי עסקים, כי כל בעל עסק חושב שהוא האומן הכי גדול בתחומו, וקשה לו לשכנע, קשה לו למכור את עצמו. אני חושב שזה אתגר מאוד מאוד גדול שיש להרבה בעלי עסקים. תספרי קצת איך את בכלל רואה את כל הדבר הזה של עסקים ומחירות, איך את ניגשת בכלל לבעיה הלא פשוטה הזאת שיש להרבה עסקים. נכון, האתגר בתחום מחירות, הרבה פעמים, גם אם זה אנשים שהגיעו למקצוע שלהם בזכות הכישרון שלהם, הידע שלהם, המומחיות שלהם, הם אנשי מקצוע מעולים, אבל מה? תקשורת זה מהם והלאה. הם לא יודעים איך לתקשר את המסרים בצורה כזו, שהצד השני יגיד להם כן. ולתחום הזה קוראים רטוריקה. רטוריקה זה בעצם היכולת שלי לסחוף את האדם שמקשיב לי, למה שאני רוצה. אני רוצה שהוא יגיד לי כן, כמובן אם המוצר מתאים לו, אם המוצר נכון לו, אם יש לו ערך ותועלת במוצר, אני רוצה לצרף אותו לארגון שלי או לעסק שלי, וצריך ללמוד את זה. והרבה אנשים מגיעים לעולם העסקים, כשהם אנשי מקצוע מעולים, אבל הם לא אנשי תקשורת טובים. אני קודם כל מבין אותך, ואני אגיד לך גם עוד אתגר שאני אפילו אגיד שלי יש, אוקיי? כשנציג מחירות מוכר, בסדר? בואי נקביל את זה רגע. כשנציג מחירות מוכר, כשבן אדם שמה שנקרא הסכין שלו בין השיניים, והוא בא וכל הרעיון וכל מה שהוא רוצה לעשות זה למכור ולהכניס יותר כסף, כי הוא יודע שאלה העמלות שלו, וזה הכסף שהוא צריך להכניס בסוף החודש, כי בדרך כלל שכר הבסיס הוא נמוך, ומקבלים בעיקר עמלות. אז הוא מוכר בכל מחיר ובכל מצב, ויודע לעשות את העוד שיחה ואת העוד פולו-אפ ואת העוד טלפון, שלפעמים זה דברים מאוד מאוד חשובים. ואתה כבעל עסק קודם כל מאוד מאוד עסוק, נכון? אין לך עוד זמן. הלקוח אומר, דבר איתי בדיוק בשעה 2:30, ואת בשעה 2:30 לא יכולה, כי יש לך את זה ואת זה ואת זה. וגם, אני חושב שבעלי עסקים הרבה פעמים מחליטים בתוך השיחה, לא בא לי לעבוד איתו. אני לא מעוניין לעבוד איתו. לפעמים אפילו רושם ראשוני כזה בתוך שיחה, לפעמים איזו מילה שבן אדם אומר, גורמת לך לקבל איזו דעה מסוימת על בן אדם, וזה לא תמיד נכון. אז איך באמת גורמים לנו כבעלי עסקים, קודם כל, להבין מה זה מחירות ואיך נגישים לזה באמת נכון? אמרת משהו, מה זה חשוב? הקטע שאנחנו מפרשים את הלקוחות או את הצד השני, את המתעניינים שלנו, מפרשים אותם לא נכון. יש לנו כל אחד מגיע לעולם המחירות עם איזושהי מפת עולם. אוקיי, מפות העולם שלי הם לא מפות העולם שלך. אני יכולה לחשוב שאדם שנמצא איתי בפגישה או בפרזנטציה, מסתכל הצידה ומשרבט בדף עיגולים, הוא לא מקשיב. ומישהו אחר יכול לבוא ולהגיד, הוא כן מקשיב. ככה אנשים מסוג תקשורת כזה מקשיבים. הם לא מישירים מבט, קוראים להם סגנון תקשורת משימתי, וככה הם מתקשרים, הם מקשיבים עם האוזניים ולא עם העיניים. והרבה פעמים מי שלא למד תקשורת, הוא לא יודע שאנשים קונים שונה, יש פסיכולוגיה שלמה. ואז מה שקורה, אנשים באמת מפרשים את הלקוח לשלילה, בגלל מפת עולם שונה. עכשיו, איך אני יודעת אם לבעל העסק, או לאיש מחירות, לא משנה, יש איזשהו אתגר במחירות. אם הוא אומר לי, זאתי הזויה, זאתי לא רצינית, זאתי חושבת את עצמה, זאת חיה בסרט, ואני שומעת את זה יותר מדי פעמים, אני אומרת, יש מצב שהבן אדם לא מבין נכון את עולם התקשורת. כי לא יכול להיות עובדתית שכל ההזויים וכל הלא רציניים וכל המוזרים נפלו על אותו בעל עסק. זאת אומרת, אם כולם הזויים, אז נשאלת השאלה, אולי מי שהזוי זה אותו אדם שמוכר, לא בקטע רע, אבל צריך להגיד את האמת, שהרבה פעמים אני שומעת את זה, וזה מעיד על אתגר מאוד מאוד קשה בפרשנות, שיש לבן אדם עם האנשים שהוא מדבר איתם. ואיך את פותרת את האתגר הזה? מה עושים באמת כדי אני מתחילה לספור. לספור את הזויים. בדיוק, אני אומרת, אוקיי, משהו פה לא הגיוני. 1 ל-20 הזויים אני יכולה לקבל. 1 ל-20 הגיוני, אבל לא יכול להיות ש10 מ-20, 15 מ-20, כולם לא יכול להיות. ואז אני עם עובדות קשה לאנשים להתווכח. ואני צריכה בצורה אלגנטית להראות לבן אדם שיכול להיות שהוא לא מפרש נכון את האנשים, יכול להיות שהוא היה מתנסח אחרת, הצד השני היה מבין אחרת, וכל ההזויים פשוט היו הופכים להיות אחלה של אנשים.
אז ככה אני פותרת את זה. מדהים, אז קודם כל זה כבר טיפ טוב שאני חושב שכל בעלי העסקים שישמעו אותנו מאוד מאוד ישמחו לדעת. אני רוצה קצת לשמוע מהניסיון שלך, מהידע שלך, מכל כך הרבה עסקים שליווית בתחום המחירות, מה האתגרים שנכנסים לעסק, מה האתגרים שאת רואה אצל בעלי עסקים או אפילו אצל העובדים שלהם, יש היום כבר לא מעט עסקים שיש להם נציג מחירות אחד, או אפילו איזה עובד כזה שהוא חצי נציג מחירות, חצי משהו אחר, איזה אתגרים את רואה בהרבה עסקים? שחיקה. האתגרים שאני רואה אצל הרבה בעלי עסקים ואצל אנשי מחירות זה שחיקה. זה מקצוע שהפוקוס שלו הוא תוצאות. או שבעל העסק יודע את המספרים שהוא צריך להיות בהם, או שהאיש מחירות שלו יודע את המספרים שהוא צריך להיות בהם. עכשיו, זה תחום לא סלחני, זה תחום שבסוף לא מוחאים לך כפיים על השתדלות. מוחאים לך כפיים על תוצאות. או שאתה מוחא כפיים לעצמך, או שהבנק מוחא לך כפיים, או שהבוס מוחא כפיים לעובד שלו, וזה בגלל שהמקצוע הזה הוא מקצוע של תוצאות, ואיפה שיש תוצאות יש לחץ, הלחץ יכול לגרום לפגיעה בביצועים. והאתגר הכי רציני פה, מעבר לזה שצריך ללמוד ומיומנות, וזה מקצוע שצריך לרכוש השכלה, זה באמת לשמור על מצב שאתה לא נשחק. והדרך לא להישחק זה כמובן להיות כל הזמן מחובר לתוצאות שלך, ברמת ההצלחות, כאילו איפה אני כן מצליח, איפה אני כן טוב, לתת לעצמך גם חיזוקים חיוביים, מנהלים, אם מנהלים שומעים את הדבר הזה, אז לתת חיזוקים חיוביים, לנתח הצלחות עם הצוות, כי זה באמת שומר על הגחלת ממש בצורה דרמטית. ואם זה בעל העסק שמוכר, לדעת לתת לעצמך תפיחה על השכם, לדעת מה אתה עושה טוב, למה אתה עושה את זה טוב, להיות ראוי למעמד הזה שנפגש עם הלקוח, ולא מאיזשהו מקום לא עוצמתי, מקום חלש, זה הדרך בעיניי הכי נכונה למנוע שחיקה. וכמובן, לידים מדויקים. עכשיו, לידים מדויקים זה כבר שיחה שאפשר לעשות פודקאסט שלם, נכון. כמה פרקים אפילו רק על זה. הרבה פעמים אנחנו מוכרים את המוצר הנכון לאדם הלא נכון, ואז אנחנו שומעים לא, כל כך הרבה לא. לפעמים שינוי קטן באינטגרציה בין השיווק למחירות, פתאום נתחיל לשמוע כן, ואז באמת נרגיש הרבה מאוד אנרגיה. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אני צריך אנרגיה כדי למכור. אתה צריך מחירה כדי לקבל אנרגיה. מחירה 1:09 בבוקר, והיום נראה אחרת. חד משמעי. קודם כל אני מאוד מסכים, ואני גם רוצה להוסיף למה שאת אומרת, לדברים שיכולים לעזור, אני גם רוצה להרים לך בהקשר הזה, זה באמת איזה של לעבוד על המחירות, ללמוד למכור, שזה משהו שהרבה מאוד עסקים לא מספיק משקיעים. נכון. עבדתי הרבה מאוד זמן עם תסריט מחירה, אני אומר על עצמי, תסריט מחירה טוב שסך הכל עשה את העבודה, אבל הרגשתי בכמה חודשים האחרונים שהייתה איזו שחיקה בדבר הזה, שפתאום אצלי בעסק יש נציגי מחירות, ואני מה שנקרא קו המחירה השני. כלומר, אחרי איזשהו שיחה וסינון, מגיעים לפגישה אליי, ואז אנחנו מוכרים ביחד, אני ונציג המחירות. אז ראיתי גם בשני הדברים האלה שנוצרה איזו שחיקה גם אצלו וגם אצלי. ואני הגעתי למסקנה שאני פעם בכמה זמן חייב לעשות, פעם בחודשיים, 3 חייב לעשות איזה אימון מחירות, ושמישהו ישמע את השיחות שלי, את השיחות של נציג המחירות, שיקבל אותם, אז אני מאוד מסכים עם זה, ואני חושב שגם דברים ושירותים כמו שאת יודעת להציע, מאוד מאוד עוזרים, גם למכור יותר וגם ליהנות מהמחירה, שאני חושב שזה לא פחות חשוב. וואי, זה הכי חשוב. הקטע של הליהנות, אמרת משהו מה זה חכם, כי הקטע שאם אנשים יתייחסו לנושא של הדו-שיח עם הלקוח, כאל מערכת יחסים, או כאל משחק, בוא נראה מה אני צריך לעשות כדי להיות משכנע, בלי שישימו לב שאני משכנע. בוא נראה איזה מסר אני יכול להעביר לצד השני, שיגרום לו לאיזה נפילת הסימון, לאיזה תובנה חדשה. ואם כשאני הייתי אשת מחירות, זה מה ששמר עליי בריאה, ומנע ממני שחיקה, התייחסתי לזה כמו משחק. במשחק, נכון, יש זמן, יש תוצאות, יש יריב לצורך העניין, יש מהלכים שכל אחד עושה, גם הלקוח עושה מהלכים. מה, הלקוח לא למד מחירות, הלקוח למד מחירות. הוא יודע להבחן אם מישהו שמנסה למכור לו, או שמישהו מביא ערכים כמו סקרנות, אכפתיות, רצון לדייק, לרכוש את אמונו, ואם מתייחסים לזה ככה, באים לזה בזווית ראייה הזאת, לפעמים צריך פשוט להחליף זווית ראייה, להסתכל על זה במקום עוד איזה משימה ביום, להסתכל על זה בכלל במקום של זהות, מי אני שם? אני שחקן, לא שחקן שמזייף, שחקן הכוונה לפלייר, כאילו אני כרגע שחקן בתוך המשחק הזה שנקרא מערכת יחסים עסקית, והאינטרס שלי והאינטרס של הצד השני הוא אינטרס משותף. זה לא באמת יריבות, זה משחק.
ואני רוצה למכור לו, והוא רוצה לקנות ממני, וזה יחסים בריאים בתקשורת שלנו עם הלקוחות. לגמרי, ואני חושב שיש גם משהו מאוד מאוד עמוק במחירות, שהרבה בעלי עסקים לא מבינים, זה העניין הזה שבאמצעות השיחות האלה, באמצעות שיחות המחירה, אתה לומד המון עליך, על המוצר שלך, על העסק שלך, על המיקום שלו בשוק, כי הרבה מאוד פעמים מתקשרים ואומרים לך, קיבלתי מכך וכך, הצעת מחיר כך וכך, ואז אתה כאילו מתחילה, כביכול מנסים להוריד לך את המחיר, או להוריד לך את האגו, אני לא יודע מה, באמצעות להוריד משהו. כן, משהו להוריד שם, ואני חושב שלומדים מהדבר הזה המון גם, כאילו בכלל על העסק, רק באמצעות הפידבק שאתה מקבל, מאותו ליד, מאותו מתעניין פוטנציאלי, זה משהו שיכול לפתוח חלון מאוד מאוד גדול לעסק ולמה שהוא עושה. נכון, אני חושבת שכל מה שקשור להתנגדויות, לבן אדם שמתחיל להשוות הצעות מחיר, הרבה פעמים האיש מחירות או בעל העסק מנסה לשכנע בכוח, כאשר לפני הכל, הנה כבר זה טיפ לצופים, אם משווים, צריך להשוות הוגן, אוקיי? בדיוק. אם אתה משווה, תשווה הוגן. הרבה פעמים ההצעת מחיר היא לא ברת השוואה, כי היא פשוט לא נותנת את אותו דבר. וזה משהו שהלקוח צריך לדעת. האם הלקוח בדק שמדובר, שיש את הסעיף הזה? האם הלקוח בדק מה הניסיון? האם הלקוח בדק כמה סיפורי הצלחה יש? האם הלקוח אהב את היצירתיות של... יש כל כך הרבה... זאת אומרת, אי אפשר להשוות הצעה. הצעה זה סך הכל נייר עם מילים ומחיר בסוף. בשביל זה, הרבה פעמים, הצעות מחיר, אגב, העידן החדש, הצעות מחיר, לא שולחים אותם. מציגים אותם בפגישה, מציגים אותם בזום, מביאים עליהם איזשהו דיון. הצעת מחיר זה חלק אינטגרלי והוא שלב בתוך סגירת העסקה. זה לא שלח לי הצעת מחיר, כאילו שגר את הנייר מכתבים שלך ונגמר הסיפור. לגמרי. הצעת מחיר זה דבר שהוא חלק מתוך תהליך המחירה. הלקוח יכול לחוות את הדעה עליו, הוא יכול להתעכב על סעיף ג'/ד', מה זה הסעיף הזה? זאת אומרת, ממש חלק מתוך תהליך המחירה. אני חושב שגם מה שאת אומרת פה, זה איזשהו סימן גם של רצינות מצד הלקוח. אני חושב שאנחנו כבעלי עסקים, מנסים להבין מי רציני איתנו ומי לא. מי באמת אומר לי שלח הצעת מחיר ומתכוון לזה, ומי אומר שלח לי הצעת מחיר ובמקרה הטוב יזרוק אותה באיזה פינה ולא נדבר איתו לעולם, והוא לא יעלה לנו גם בטלפון בפעם ה-42 שנתקשר. כן, איך אפשר להבין את זה בשיחת מחירה, את הדבר הזה? וואו, יש כמה פרמטרים. אחד, אם אני מזמינה אותו לפגישת הצעת מחיר, הוא נענה לה. זאת אומרת, אין בעיה לקבל הצעת מחיר, נפגשנו, דיברנו, הבנתי, פגישה הבאה זה פגישת הצעת המחיר. זאת אומרת, אני לא שולחת אותה, אנחנו נפגשים או בפגישה פרונטלית או בפגישת זום, או משתפת איתו מסך, ועוברים עליה ביחד. אם הוא מביע, אם הוא נהנה בחיוב, זה סימן בשבילי שהוא רציני. למה? כי הוא הולך להקדיש לזה זמן. ואם אדם שמקדיש זמן, זה אומר שהוא רציני. זה אחד. דבר שני, יש היום מקובל לקחת לפגישה הראשונה תשלום. הרבה פעמים אנשים בתחום הייעוץ, יש מקצועות אגב שזה ככה שנים, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, יועצים למיניהם, הגיוני לקחת כסף על פגישת היכרות. אז זה גם נכנס לעולמות נוספים, כמו אנשי שיווק, ייעוצים עסקיים, מאמני מחירות, כל התחום הזה, מומלץ לקחת תשלום על הפגישה הראשונה. זה גם סנן מדהים. זה סנן מופלא, לגמרי. מטורף. אנשים פשוט, כאילו, עכשיו, אם הבן אדם לא מבין למה צריך לשלם, מסבירים לו מה כוללת הפגישה, מה מקבלים בה. הרבה פעמים האנשים שנפגשים איתנו מקבלים המון ערך בפגישה, רק בפגישה הראשונה, בפגישת ההיכרות. אז מומלץ לקחת תשלום. כמובן זה אחר כך מתקזז מכל תוכנית המשך, מן הסתם, אבל זה משדר לצד השני, שאני לא באה למכור לו. אנחנו כבר התחלנו לעבוד, וזה לא פגישת מחירה. הרבה פעמים אנשים מגיעים לפגישות האלה עם יועצים, אנשי שיווק, צלמים, הפקות, כל הדבר הזה. הם באים, זה בטח שיחת מחירה, הוא ינסה לשכנע אותי, אני אהיה פסיבי. אבל ברגע שבן אדם משלם כסף על הפגישה, הוא כבר בא מוכן עם שאלות, הוא בא מוכן להבין איך התהליך הזה הולך לקדם אותו, הוא לא מקבל את הרושם שאני בעצם באתי למכור לו משהו, אלא באתי לעבוד איתו ולעשות איתו דברים גדולים. אז זה סנן מעולה. לגמרי, אני מסכים, זה סנן טוב. אני חושב שזה בסוף, דברים כאלה, זה איזשהו עוד כלי בתוך החגורה של איש המחירות. זאת אומרת, נכון. אם הוא רואה איזה מישהו לא רציני מולו, אז אפשר לשלוף את זה בתור כלי. הנה, ככה אני יכול לדעת אם הבן אדם שמולי אכן רציני או לא, אז זה כלי מצוין. בואי תספרי לי קצת, אם כבר דיברנו על סיפורי הצלחה, תספרי לי קצת על סיפורים של לקוחות שלך שיצא לך ללוות ולעזור להם להציג תוצאות משמעותיות. יש לי סיפור על, אתה יודע שעסקים קטנים לאו דווקא במחזור, קטנים נגיד
עסקים עצמאיים שאין להם אנשי מחירות, הם רוצים לגדול ולהתפתח, הרבה פעמים הם נתקעים בשלב של אני נותן את השירות, ואני גם עושה את שיחות המחירה, ואני גם צריך לדבר עם הקמפיינר, ונהיה מישמש אחד גדול שבא לעסק מאוד מאוד עמוס, והרבה רוצים לשבור את המשבצת הזאת. אז היה לי לקוח כזה, שהוא היה לו תוכניות פרימיום בתחום של ירידה במשקל וכושר, והוא הגיע למצב שהוא בפול קפסיטי, הוא רוצה להביא מאמן תחתיו. אבל מה, כל תהליך האסטרטגיה של המחירה שבנינו, היא האסטרטגיה עצמה שהוא מוכר אותה. ואם הוא מביא איש מטעמו, זה אומר שעכשיו האיש מקצוע, שהוא לא איש מחירות, הוא איש מקצוע, צריך להתחיל למכור. ואמרנו, מה עושים? כאילו, אנחנו צריכים למצוא מישהו שהוא גם מוכשר בתור איש מקצוע, גם יכול לנהל אסטרטגיית מחירה ולרתום את הצד השני, ולסגור את העסקה, בלי אותו בעל עסק שהיא חלק מזה. אז זה סיפור הצלחה מדהים, כי קודם כל מצאנו מישהו כזה, שהוא איש מקצוע, ולמזלי, הצלחתי לתת לו את ההשכלה של תחום המחירות, והוא היום מיישם אותה, ובעל העסק בעצם מגיע למצב שהוא שוכפל, זה מדהים, אם עסקים היו מבינים כמה זה קל ואפשרי להגיע לזה, אז הם לא היו מגיעים לקפסיטי ונתקעים עליו. וזה אחד מסיפורי ההצלחה, וככה הוא שבר אני לא אגיד סכומים, אבל הוא שבר איזושהי תקרה שהוא היה נמצא בה, שהוא הגיע למצב שהוא לא יכול לקבל לקוחות, והוא לא יודע איך לצמוח, פשוט שכפלנו לא רק את המקצועיות שלו, שכפלנו את המחירתיות שלו, זאת אומרת, הבאנו איש מקצוע, נתנו השכלה בתחום המחירות, ועכשיו הוא, תחשוב, כפול. מדהים, מדהים, אז זה כפול קפסיטי, כפול הכל, אז זה בהחלט יתרון נהדר. אני רוצה לשמוע עוד סיפור כזה, עוד סיפור הצלחה. סיפור נוסף שעשינו, אתה יודע, היום שאתה מגיע לקליניקות, למרפאות שיניים, או לא משנה, אפילו סטודיו לאימונים, אתה ממתין. ואמרנו, בוא ננצל את הנדלן הזה, שנקרא חדר ההמתנה, ובמקום נשים national geographic, בוא נשים מסרים שמקדמים את המחירה, רגע לפני שהבן אדם נכנס לפגישה, או לאימון, או לפגוש את המזכירה הרפואית, לא משנה, או את הרופא. ומה שעשינו, זה נקרא תקשורת חזותית, יצרנו מסרים, משכנעים מספיק, רגע לפני שהבן אדם, זאת אומרת, הדלקנו את הבן אדם במסרים שיגרמו לתהליך המחירה להיות קל יותר. אז מה עשינו? בטוח שנתקלת בזה, לא הרבה מיישמים את זה, אבל למה לא? הנה עוד טיפ. אם יש לכם חדר המתנה, אפילו סטודיו לאימונים, לשים טלוויזיה במעגל סגור, עם עדויות לקוח, עם מסרים שעושים חשק לקנות, והבן אדם לאט לאט נחשף, ובלוטות החשק שלו מתחילות לעלות. הרי מה אנחנו רוצים לעשות? יותר ממה שאנחנו רוצים למכור, אנחנו רוצים להעלות את החשק לקנות. זה באמת מה שאנחנו עושים. רוצים שבן אדם יהיה דלוק, ירצה להצטרף. אז בואו נעשה לו חשק. הרבה פעמים תהליך המחירה מתחיל עוד בשלבים האלה. זה החלק האינטגרלי, לייצר אינטגרציה בין כל מיני דברים במסע הלקוח, שבכל מסע יש את שיא הפוטנציאל, בשיווק שיא הפוטנציאל, בחדר ההמתנה שיא הפוטנציאל, כשהוא פוגש את האיש מקצוע פעם ראשונה שיא הפוטנציאל, וכמובן בשירות המתמשך וכן הלאה. אז מה שעשינו זה שיפר את הצעות המחיר באיזה מרפאת שיניים, בצורה של איזה 20-30%, רק בגלל שהבן אדם שמע עדויות לקוח, הוא ראה לפני ואחרי, ושתבין שלפני זה היה סתם national geographic, חדשות, אני אומרת, למה? בוא נשנה דבר קטן, ורק זה שיפר. מדהים, אז קודם כל זה בהחלט כלי מצוין, אני חושב גם שבסוף גם אנשים רוצים לקנות, רוצים לראות שמשהו עובד, שמשהו זז, שמשהו פועל, אז גם נניח אחד הדברים שאני בתחילת הדרך בפרוקאסט עשיתי, זה להביא מלא אנשים גם מחירים נמוכים יחסית, ואז הגיע בן אדם מהשעה העיקרה, ונפגש בכניסה עם השעה הזולה, והם לא ידעו מכמה כל אחד שילם, אבל מבחינתם המקום קיים, המקום עובד, ואז הבאתי אנשים גם בכוונה שהאולפן עובד. זאת אומרת, אף פעם לא מביא מישהו לפגישת הצעת מחיר או ייעוץ או כאלה, בלי שיש אולפן עובד. ברור. אז זה תמיד נותן איזו תחושה כזאת שמשהו זז, שמשהו קורה. נכון. עסקים קטנים צריכים לראות, לקחת גישות מעסקים גדולים. היום אם אתה הולך לכל קליניקה רצינית, קליניקה רפואית או כל מה שקשור לאסתטיקה רפואית, הכל שם עובד by the book. אתה מגיע, יש המון אנשים בהמתנה, יש טלוויזיה מעגל סגור עם עדויות לקוח, עם פרסומות שרצות, מציעים לך קפה, כל הדבר הזה, זה הדברים שנלווים. כמובן, בסוף, זה איך הבן אדם מדבר בתקשורת שלו ויודע לרתום. אבל כל הדבר הזה מאוד מאוד מוסיף, כי אני יכולה לשכנע
באדם קריר, ואני יכולה לשכנע אדם חמים. לגמרי. זה שני דברים שונים. לגמרי, ואת יכולה גם, ותמיד כאילו את רוצה לתת לו כמה סיבות טובות לשים ביתרונות, לא רק סיבה אחת, לא רק להגיד, וואו, יש המחירות ממש נחמד, אני אקנה ממנו, נכון. אלא זה גם המקום הזה יפה ומתוקתק, ויש בו הכל, והציעו לי קפה, ויש פה אווירה טובה, וקל לחנות פה, והנסיעה שלי קלה הביתה. זה סל של דברים, נכון. וככל שאנחנו מוסיפים יותר דברים לתוך העוגה הזאת, אז זה בהחלט יותר טוב. עוד ככה טיפים שהיית רוצה לתת לבעלי עסקים, שהם ככה רוצים להגדיל את המחירות שלהם? כן, אם בן אדם פותח עסק כרגע, ואין לו שום השכלה בתחום המחירות, והוא רוצה להתחיל לרכוש השכלה בתחום המחירות, ולא יודעת, אין לו תקציב, לא יודעת, נמצא באיזושהי סיטואציה שכאילו הוא לא יכול להרשות לעצמו יועץ עסקי או יועצת עסקית, ההמלצה שלי זה להתחיל להשאיר פרטים בכל מיני מקומות, ולראות איזה איש מחירות או איזה בעל עסק עשה עבודה טובה, ומה גרם לו לעשות עבודה טובה. זאת אומרת, אם זה ההתעניינות, אם זה הסקרנות, אם זה שאלת השאלות המדויקות, ההשראה בחוץ היא חינם. ולהתחיל לראות מה הופך אנשי מחירות להיות טובים. לקחת מזה השראה, כמובן לנסות ליישם, זה החלק היותר מאתגר, כי יש חסמים ויש כל מיני כזה אישיו, אבל זה הדרך, לראות מי עושה עבודה טובה ומי לא עושה עבודה טובה, ופשוט לרשום נוטס כזה לעצמנו, זה כן, זה לא, זה הטיפ הראשון. הטיפ השני, כשהלקוח מדבר, להקשיב באמת, אבל לא באמת. לעשות כאילו אתה מקשיב ולהנהן. לא, רוב האנשים מחכים לתורם לענות. אוקיי, ככה, הם שואלים שאלה, הם מחכים לתור שלהם, הם לא באמת מקשיבים. אחד הטיפים הטובים להקשבה, זה לשאול שאלת המשך על התשובה של הלקוח. נגיד שאלנו את הלקוח שלנו שאלה, אוקיי, עכשיו אנשים מקשיבים לי כרגע, אוקיי, אומרים, אוקיי, הבנתי, לשאול שאלות, אני גם יודע, קראתי איפשהו, צריך לשאול את הלקוח שלי שאלות, אבל הם פוסחים על השאלת המשך, והם ישר מגיעים לשאלה הבאה, ודווקא המכה הזאת היא משדרת לצד השני, מקצוענות, היא משדרת לצד השני שמקשיבים לו, שרוצים להבין דברים לעומק, אז אל תסתפקו בתשובה שטחית, הלקוח אמר תשובה, מה הכוונה, מה זאת אומרת, ולמה זה ככה, זאת אומרת, לשאול שאלת המשך על השאלה שנשאלה, זה גורם ללקוח יותר אינגייג'מנט, ללקוח יותר באינגייג'מנט, הסיכוי שלו לקנות עולה. לגמרי, אני גם רוצה להוסיף על הטיפ הראשון שלך, שזה טיפ שלא מזמן שמעתי, טיפ דומה מאחד מאנשי השיווק הכי גדולים בעולם, שאני קורא את הספר שלו, והוא אמר, אם אתם רוצים ללמוד איך מפרסמים ואיך משווקים, אל תדלגו על פרסומות בחיים שלכם. הוא אמר לי, אין לי, יש הרי ביוטיוב יש פרימיום שאתה מדלג על פרסומות, או ספוטיפיי, אין לי. יש לי את המנויים הכי חינמים, הכי זולים להכל, ואני לא מדלג על אף פרסומת בחיים. אני רוצה לראות כמה שיותר פרסומות, כדי להבין מה אנשים עושים, או ללמוד מהם, או לעשות ההפך. ואני מגיעה לראות סרט מההתחלה. אני רוצה לראות את הפרסומות, אני רוצה לראות איך מעבירים לי מסר. לגמרי. אני כל כך מתחברת לזה, אני לא פוסחת על פרסומות, אני משאירה פרטים גם לדברים שלא רלוונטיים אליי, סתם מוסכים, כל מיני דברים, להבין כאילו איך מוכרים, מה אנשים יודעים, מה אנשים עושים. השטח הוא הבית ספר הכי גדול שלנו. לגמרי, אני מאוד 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 מסכים עם הדבר הזה. אני רוצה ככה לשאול אותך לקראת סיום, אם יש אנשים שרוצים לשמוע יותר עלייך, לקבל פרטים, איך אפשר באמת ככה גם ליצור קשר איתך, וגם אולי לשמוע על תוכניות או פרטים או דברים ככה שאנשים יכולים לקבל מהשיחה הזו ממך? בטח. קודם כל יש לי מועדון עסקים, זה נקרא ביזנס קלאב, זה מועדון חינמי, שם ניתן באמת להיחשף לתכנים שלי, אני מעלה שם תוכן על שיווק, על מחירות, על שימור לקוחות, כל האינטגרציה הזאת היא זאת שבסוף מרכיבה עסק, אז זה מועדון חינמי, שמיועד לו דברים גדולים, כמו מפגשים ועוד כל מיני דברים, התחלתי אותו ממש לפני כמה חודשים, ואז הייתה מלחמה, אבל כן, המועדון החינמי הזה הוא נטו ערך, אפשר להצטרף לשם, וכמובן, לפנות אליי אם רוצים באמת להקים מחלקת מחירות, או ללמוד מחירות, או להבין את התקשורת בצורה נכונה מול הקהל שלנו, כמובן, יש פרטים שלי, אפשר לבחור, פייסבוק, יוטיוב, אינסטגרם, אתר, כל הפלטפורמות. נשים כמובן הכל בתחתית הסרטון, גם בספוטיפיי וגם ביוטיוב. שירי מזור, היה לי תענוג גדול לדבר איתך, המון תודה על השיחה הזו. תודה רבה, היה כיף. גם לי, תודה רבה, ותודה רבה גם לכם. נתראה בפרקים הבאים, יאללה ביי.